יפה רעייתי, אני נשרף, שירת נשים. באתי להגיד לך, מה אתה עוצר אותי מלשיר? מה, אתה לא אוהב את השירה שלי? שירה שלי? אתה לא אוהב את השירה שירה שלי? שלי? מי זאת שירה? מה? מי זאת שירה? אתה... לא אמרת לי שהייתה כאן שירה? אתה שקרן? יוני? ואז אני, וואי, טל, וואי, אבל וואי, טל, תשחררי. לא רוצה, אין לי כוח, מה עשיתי? כולה שבועיים בפנים, שבועיים וכבר היא שואלת אותי על שמות. רוצה לרשום את זה בתיבת התלונות אולי? חיים שלי אתה, ואיך בעבודה. ואיך פתאום עברו חודשיים, מחכה שתתחתן בינתיים, לישון מה עם הלב שלי הוא עוד אוהב אותך עדיין.